היי יפות שלי, ברוכות הבאות לסרטון הפריטים הכי טובים שקניתי. וכשאני אומרת הכי טובים שקניתי, אני מתכוונת לשופינג. שופינג אמיתי, לא קרמים, לא מסכות, לא בסמים. שופינג של בגדים ואקססוריז וכל מה שטוב בעולם הזה וכל מה שהוא מסט שאני מעבירה מההמלצה שלי אליכן. עכשיו, למה אני, ואני אומרת שגם אתן, לפי התגובות, אוהבת את הסרטון הזה? כי זה לא סרטון של כאילו, תראו, קניתי את זה וקניתי את זה ותתחדשי איזה כיף לך, את בזבזנית ותהני מהחיים. אלא זה סרטון שבו אני מכניסה אתכן פנימה לתהליך שעובר לי בקומפיוטר כשאני קונה משהו אונליין. עכשיו, אני מאמינה שאני די טובה בזה. ואוי ואבוי לי אם לא, כי יש לי אתר e-commerce, נכון? legal outfit, זה שלי. אם אני לא יודע לעשות שופינג אונליין, אני כאילו לא קיימת בעולם הזה, באמת. כאילו זה יהיה בושה וחרפה. ואני אגלה לכן שאני יודעת את כל הטריקים וכל הסודות של האתרים הגדולים, ואני די טובה בשופינג אונליין. אז אני רוצה לקחת אתכן איתי אחרי החפירה הזאת, להראות לכן את שלושת הפריטים הכי טובים שקניתי לאחרונה. האמת שזה... אפילו ארבעה הגנבתי פה ככה, עוד פריט על הדרך. ולפני הכל, אם אתן נתקלתם בערוץ הזה ואתן לא עוקבות, זה כפתור קטן שם למעלה שבו אתן עושות סובסקרייב, וזה פשוט מטריע לכן שעלה סרטון חדש. אז בואו נתחיל. אוקי דוקי, אז הפריט הראשון שאני רכשתי שעפתי לו על החיים זה, ובשביל זה אני צריכה להתפשט רגע, אוקיי. זה הבגד גוף הזה. הבגד גוף הזה שייך לאחותי בלב, אהובתי. האחות הכי טובה במשפחת הקרדשיין, קים קייט. זה בגד גוף של סקימס, זה המותג הלבשה תחתונה, שהוא כבר לא כזה הלבשה תחתונה, כי יש שם גם כזה קצת נראה לי אקטיב וויר ופיג'מות, יש שם מלא דברים. סקימס, יש לי כמה חברות שניסו להזמין מהם, ואני הייתי סקרנית ולא הזמנתי עד עכשיו, אבל ביצעתי הזמנה. פינגר קרוסט, שאם את תאכזבי אותי קים, זה יהיה הסוף שלך, כי את הקרדשנית האהובה עליי במשפחה. את הקרדשנית היחידה שיש לי אליה הערכה כאילו ככה, אבל לא מעריכה הרבה אנשים באמת. כאילו עם כל הכבוד למיליארדרית קיילי, ויש המון כבוד, זה קצת ניתן לה במתנה, נכון? כאילו לקחת את כל מה שיש לך שנולדת לתוכו, כאילו שהתחיל בגיל שהיא בת 6-7, ולא לעשות מזה אימפריה, עם כל הכסף, וכל הקהל, וכל היכולות בעולם, וכל הקשרים. אחותי, זה מביך. אז זה שאת כן עשית את זה, אני מאוד גאה בך, חיים שלי, אבל את לא משהו מיוחד, אוקיי? את לא משהו מיוחד, קים קיי היא משהו מיוחד. היא לקחה את זה מאפס, אבל די, גלשתי, וואי, שיחה אחרת לגמרי. אני רוצה לחזור לסקימס, מותג הלבשה התחתונה של קים קיי, חיים שלי. אני הזמנתי בגד גוף. למה אני אוהבת בגדי גוף? כמה סיבות. אחד, זה הטופ המושלם, אוקיי? כי זה לא זז, אני לא צריכה לסדר את זה בתוך הג'ינס, אני רוצה שירומן לובש, לובש מכנסיים. לבנים, זה לא זז, זה לא מתקפל פה, אני לא צריכה לסדר את זה, זה תמיד נראה טוב. אז נכון, יש לזה טיק-טקים, וזה כאילו כמו אוברול, כי צריך ממש להתפשט. לא, לא צריך להתפשט, זאת אומרת, יש לזה טיק-טקים. אז צריך לפתוח את הטיק-טקים בשביל לשבת ולעשות פיפי, אבל... אחותי, זה לא פשוט להיות יפה ומושלמת, אז... בסדר, את צריכה לפתוח את הטיק-טקים, לא נורא. האמת שאני, אני סאקרית ענקית של בגדי גוף, שרופה על בגדי גוף, זה הכי סוגר לי פינה, זה תמיד נראה טוב, עם כל מכנסיים, עם כל ג'ינס. כאילו אם גם הייתי שמה רק ג'ינס גבוה עם זה, לא הייתי צריכה כלום חוץ מזה, זה היה נראה מעולה. למה עוד אני אוהבת את סקימס? אני מתה על זה שבנות הקרדשיאנס, כאילו, הם הדוגמה לאישה מעצימה, ויש הרבה דברים שהן לא מעצימות בהן, סבבה, אבל הן דוגמה לאישה מעצימה בזה שהן עושות מותגים שמדברים לכל המינים, לכל הגוונים, לכל המידות, כאילו, בסקימס, לפחות בסקימס, כן? אני אוהבת את קים, אני לא בודקת אצל אחרות, אבל אני מאמינה שכן. בסקימס יש... כל כך הרבה דגמים, כל כך הרבה מידות, כאילו אין מצב שאת לא מוצאת עצמך. קניתי גם חזייה שם, רגע. אוקיי, קניתי גם חזייה, והאמת שבהתחלה כשהגיע, קצת התבאסתי כי אמרתי, הבד שקוף קצת של החזייה, כאילו, יש לזה בד רך, זה אותו בד, כאילו גם בגד גוף וגם בחזייה, יש לזה בד רך, מלטף וסופר נעים, אבל זה כאילו טיפה שקוף. לא יודעת, זה כאילו עבר לי יותר ספורט וייב מאשר חזייה בייסיק, אבל ברגע ששמתי את זה על הגוף, כאילו אני הייתי מאוד סקפטית לגבי הזה מעל זה, כאילו למה לא להפריד אותם ולעשות כזה, לא יודעת, אבל כששמתי את זה על הגוף זה היה נראה וואו, אז אמרתי אוקיי,
קים, I got you babe, הבנתי מה עשית, גזרה אימאלה. אז אני ממש מרוצה מהקנייה שלי. אני באופן אישי, כשאני שם בגדי גוף, אני לא אוהבת שהם מתמזגים עם הגוף בצורה של 100%, לכן לא בחרתי את הגוון שלי. בנות, אתן לא מבינות כמה גוונים יש באתר. אימאלה, אני עשיתי מחקר, עברתי על כל מה שרק מצאתי ברשת בשביל לדעת איזה גוון להזמין, כי כאילו זה הזמנה מחול, ועד שזה יגיע נצח, וכאילו לא בא לי, בא לי להצליח, אוקיי? בא לי לאהוב את קים מהרגע הראשון, ולא מהרגע המאה אחרי החלפות אינטרנשיונל. אז הגעתי למסקנה שזה הגוון שאני לוקחת, קומפיוטר, הגיע בול. אז אני אוהבת שזה כהה יותר ממני, מה שכאילו מעניק לזה וייב, ריזורט, חופשה כזה, לא יודעת איך לתאר, אבל גם גורם לי לראות שזופה יותר, לא יודעת למה. המידות הן מדויקות, אני הזמנתי אקסטרה סמול, וזה אקסטרה סמול, זה יושב על הפגז, אני כאילו על הווייב הפטיטי קצת, כי רזיתי, אז אני כזה אקסטרה סמול ממש. כאילו יש פה טיפה מקום. אל תפחדו להזמין את המידה שלכם, אל תלכו מידה למעלה. כל המטרה שזה יאסוף את הגוף שלכם כמה שיותר טוב. אהבתי מאוד את המפתח הסקסי בגב, זה מחזיק אחלה את החזה ביחס לזה שזה בגד גוף, זה לא בגד גוף עכשיו כאילו מחטב, אין לזה איזה מנגנון מסוים, יש לזה בד מאוד נעים, מאוד מפנק, מאוד כיפי, וגזרה מדהימה, סופר מחמיאה, כאילו הפתח הכל מדויק, מתה על זה שזה נורא רחב כאן, עם תפיות דקות. זה אטום לגמרי, אבל שום דבר לא יעמוד בפני החוצפה שיש לפיטמה כשהיא רוצה לעמוד. אני לא יודעת אם רואים? טיפה. מדבקות סיליקון לפטמות זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. כל מי שעד היום קנתה מדבקות בד לפטמות, בנות, אתן לא מבינות מהחיים שלכם כלום. תסמכו עליי, תקנו מדבקות סיליקון לפטמות. איפה קונים את זה? באתר של הבייבי שלי, בליגל אאוטפיט. אני אשים לינק גם שם. זה הולך לשנות לכם את החיים, זה רב פעמי. זה עוד עם הניילון, כן? אבל ברגע שאני שמה את זה, לא רואים כלום, לא רואים פטמה, זה משנה חיים הדבר הזה. אל תשברו את הראש, אל תסתפקו, אני שמה לכם לינק בתיבת המידע לכל מי שרוצה לנסות את קים, זה מותג של קים, ואני אומרת לכם כבר, אני מכורה, אני הולכת להזמין את כל האתר. יאללה, בואו נעבור לדבר הבא שקניתי, ואני כאילו אף עליו ברמות, זה הנעליים שלי. מההודעות ביום, מי מאיפה הנעליים? חיים. אני מתייגת הכל בפיד, אוקיי? מי שלא עוקבת אחריי באינסטגרם, חבל. נעליים של טקיז. זה מותג סנדלים, שהתחיל כאילו בקורונה לעשות גם מלבשת פוטרים, טרנינגים, אבל בינינו מי לא. זה מותג בינלאומי מהמם, הכרתי אותם מחברה שלי, מוולריה, היא הייתה חורשת עליהם כשהיינו במיקונוס, ואמרתי כאילו מה זה נוח? זה הדבר הכי נוח בעולם. המחיר של זה סופר סבבי, אולי לקפקפים זה קצת יקר, אבל לסנדל 300 שקלים, קניתם אותי? נוח ברמות של הולכת על ענן, אוקיי? כן, כל מי ששואלת על הקשירות שלי, אני שם לכם כאן תמונות של הנעליים שאני חורשת עליהן. כל מי ששואלת על הקשירות, זה לא נופל. זה לא נופל כמו הרבה קשירות של אנשים שלא יודעים לעשות נעליים עם קשירות. זה לא זז, זה מושלם. נוח בטירוף, רק חיסרון אחד, זה סולד אאוט בכל העולם. את אלה קניתי בריבולב, את אלה, כי אזלו, קניתי באתר הרשמי של טקיז. לא לקנות באתר הרשמי של טקיז, לקח לזה כמעט חודשיים להגיע, מאמי. אני לא אוהבת שגורמים לי לחכות, אני מוכנה לשלם על זה, ואני שילמתי על משלוח אקספרס, כאילו עבדו עליי ברמות, והתכתבתי איתם, ואמרתי להם, shame on you, והם אמרו לי כאילו, קורונה תחכי, אין לנו מה לעשות, יש לכם מה לעשות, להחליף חברת שילוח, אבל בסדר, זה נושא לשיחה אחרת. אז אני מבקשת מכן, אם אתן לא רוצות שזה יגיע לכן עכשיו בתחילת החורף, להזמין בלינק שאני שמה לכן כאן. אני ניסיתי גם את הפוהב וגם את הג'ו, שני הדגמים, מאוהבת קשות, בא לי להזמין את כל הקולקציה שלהם. אני רוצה שנעבור לפריט האחרון, ואני אדבר כאילו על שני פריטים, למרות שזה פריט אחד, אבל באופן כללי אני רוצה לדבר על קאש. היי! Ladies and gentlemen, her. סתם, זה קטע של טיק טוק. אוקיי, אני התאהבתי לאחרונה בפריטים מקאש, ואני רוצה להעביר את ההתאהבות שלי הלאה אליכן. שני פריטים שהזמנתי, ווואלה, השקעתי עליהם, אוקיי? הכובע הזה הוא יקר, הוא עולה איזה $100, לא כולל משלוח.
אבל זה הכובע הכי יפה שהיה לי, גם הוא מ-Lack of Color, זה מותג שאני מאוד אוהבת, זה מותג פשניסטי כזה של כל הבלוגריות בעולם, אבל הוא שווה כל שקל, הוא איכותי, תקשיבו, זה יותר איכותי במציאות ממה שזה בתמונות אפילו, כשאני קיבלתי אני כזה, באמת? וואו, זה איכותי, שווה $100, זה כובע שיקח אותי forever, ואת התיקש המושלם הזה מהאט אטאק, שגם אותו הזמנתי בריבול, ואני מתה על ריבול, וזה מגיע כל כך מהר, ריבול, שופבוב, כל האתרים האלה, כאילו 3 ימים גג, וזה כבר אצלי, אמריקה. ולרוב אני גם כאילו קונה כזה ב-300-400 שקל, לפחות, ואז לא, אני לא משלמת משלוח גם, אז כאילו, חלום. יש משהו בקש שמשדרג כאילו כל דבר שאנחנו לובשות, אני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל נותן לה כל וייב ריזורט, של חופשה, של כיף, כאילו מספיק שאני לובשת, טישרט לבנה, ג'ינס, מספיק שאני שמה את הסנדלים היפים שלי וכובע קש, טי קש וכבר זה נוצר לוק יפהפה, לא מתאמץ. אני לא צריכה לשבור את הראש איזה טיק יוקרה או איזה טיק כזה או מה מתאים למה, קש מתאים להכל. ראיתן שחרשתי גם על הכובע וגם על הטיק המושלם הזה במיאמי וזה באמת מתאים להכל. לבשתי סמלה שחורה, מתאים. לבשתי אוטפיט לבן, מתאים. לבשתי אוטפיט פרחוני, מתאים, מתאים להכל, כאילו הדבר המושלם לקחת לחופשה, כי לא צריך לתכנן לוקים מראש, בחיי, שזה פשוט מתאים להכל. אז זה טיק של האט אטאק, הוא מהמם, הוא יחסית גדול, אוקיי? תראו את ה... כאילו, זה נראה קטן, אבל זה גדול. אוקיי, גם זה סולד אאוט, סורי, לפי מה שאני יודעת עכשיו, הכובע כן במלאי. אני אשים לכם לינק להכל, אני חושבת שאני אנסה גם למצוא לכם אפילו משהו דומה, שזה לא בהכרח זה ספציפית. אגב, התיק הזה עלה לי, זה בסוף מכל המיסים הכל 450 שקל, אבל הוא הכי איכותי בעולם, הוא יפהפה, הוא סטייטמנט, כאילו הוא בולט, הוא נוכח, אף עליו, וואלה, שווה כל שקל, אני לא צריכה הרבה כאלה, אני צריכה אחד כזה, אתן מבינות? אני אנסה לשים לינק גם לכובע יותר זול, אבל בנות שמעו לי, אני אומרת לכן, משקיעים פעם אחת, ואין, אני מאוהבת, זה גומי, אז כאילו, אם הראש שלי קטן מדי, זה תופס מקום, ואם הראש שלי גדול, זה גם תופס מקום, זה כאילו גאוני, הזמנתי מידה שמאל מדיום, למרות שאני, הראש שלי, ההיקף שלי זה 53, 54, יש לי ראש קטן, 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 ובדרך כלל הכובעים האלה גדולים עליי, וזה יושב מעולה. לא זז. זה הכל עבודת יד של עץ שלמות. והוא גם יפה, והתלבטתי מאוד אם לקחת את הקטן, יש אחד כזה גם עם שוליים יותר רחבים, אבל החלטתי שכאילו אני לא חיה בהוליווד חיים, כאילו זה מספיק רחב בשבילי. אוקיי, אני לא צריכה להסתובב ברחוב ושכולם יסתכלו מי זאת? זה מספיק סטייטמנט בשבילי, אז בחרתי את הכובע הצר. נכון, לפעמים כובעים יכולים פתאום כזה, ואז את נראית כאילו יצור. אז זה לא זז, ויש טריק איך שומרים על זה שזה יהיה באותה שורה ושזה יהיה ישר, מגעצים את זה. שמים מגבת מעל זה, עוברים עם מגעץ מעל, בחיי אלוהים, וזה מתיישר. אין, גאוני, גאוני, גאוני. אוקיי, אז אני השקעתי בכובע הזה כי הוא חזק וקשיח ועמיד ולא קורה לו כלום, והוא לא זז, והוא לא מתקבצ'ץ' והוא לא נראה הזיה. אז זאת הרכישה שלי, ואני מתה עליה, וזהו, נראה לי שסיימתי את כל הטענות שלי היום. אני מקווה שנהניתן מהסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ הזה, לשתף את זה עם חברה. אני אעשה לכם עוד מלא הולים של שופינג, נראה לי ההול הבא זה הול אסוס. נראה לי הולכת לעשות הזמנה של הלייב. אז תרשמו לי מה חשבתם, בא לנו הול אסוס? נראה לי שכן, אבל לא יודע ביטחון, תגידו לי, ונתראה בסרטון הבא. יא ביי!